אחד הסמלים היותר בולטים ומעוררי הגאווה של סבא פרנטו היה הצ'לו. והצ'לו הוא היה מתנת בר מצווה שהוא קיבל מאמא שלו, מסבתא ארנסטינה. וסיפור שהוא סיפר לי פעם, שהייתה להם חנות פסנתרים ועוגבים בעיירה שהם גרו, והוא רצה לנגן על הצ'לו, וסבתא שמעה על בונה כינורות שיש לו צ'לו ישן, והם הלכו ברגל. לפי זיכרוני הסיפור היה 30 קילומטר, אבל זה לא משנה, והם הגיעו וקנו את הצ'לו והביאו אותו למומחה שירכיב אותו, וסבא פרנטו קיבל את הצ'לו הזה לבר מצווה ושמר עליו כעל בבת עינו לאורך כל השנים. וזה אותו הצ'לו שהיה הולך לתזמורת, אותו הצ'לו שאמא אחר כך שלחה אותו ללטרון ולמחנות בקפריסין. היה סיפור ששמענו עליו רק ביום ההלוויה של סבא, של אבא, שהגיע בחור שהיה אז במחנות וסיפר לנו שסבא פרנטו היה מנגן בקפריסין במחנה על הצ'לו, והילדים היו מכניסים פתקאות לתוך החורים שישנו בגוף הצ'לו. אז זה סיפור הצ'לו, איך סבא קיבל אותו ואיך שמר עליו כעל בבת עינו לאורך כל השנים.